הנה הגיע תורכם, הצופים בבית. הערב תהיה לכם הזדמנות נוספת לענות על שאלות טריוויה ולזכות בפרסים. מיד יופיעו על המסך שלכם שתי שאלות, אחת אחרי השנייה, ולכם בבית יהיו 30 שניות לשלוח אלינו את התשובה הנכונה ב-SMS. הצופה שיענה ראשון, יזכה בפרס. 10 כרטיסים זוגיים, מתנת ארתור והמינימונים, בדיבוב לעברית של רן דנקר ואניה בוקשטיין. חנוכה בבתי הקולנוע. הנה השאלה הראשונה. איזו עיר גדולה שוכנת במדינת מסצ'וסטס? 1 בולטימור, 2 בוסטון, 3 פילדלפיה או 4 סיאטל. זו השאלה הראשונה, יש לכם 30 שניות לשלוח את מספרה של התשובה הנכונה למספר 6020 מרגע זה. השאלה היא, עיר גדולה שוכנת במדינת מסצ'וסטס, לא יכלו למצוא לי מילה יותר קשה. 1 בולטימור, התשובה השנייה היא בוסטון, 3 פילדלפיה, 4 סיאטל. אם אתם יודעים את התשובה, אתם מוזמנים לשלוח את מספרה ב-SMS למספר 6020. 6020, ה-SMS שלכם יגיע אלינו, אנחנו נבדוק אותו. הצופה הראשון שיענה נכון, יזכה בפרס. כאמור, אנחנו מחכים לטלפונים שלכם, והזמן נגמר. התשובות שלכם התקבלו, זה הזמן לחשוף את התשובה הנכונה, שאלה הייתה איזו עיר גדולה שוכנת במדינת מסצ'וסטס, והתשובה הנכונה היא 2 בוסטון. הצופה שזכה יקבל הודעה בהמשך הערב. ועכשיו, השאלה השנייה, הנה היא באה. 10 כרטיסים זוגיים, מתנת ארתור והמינימונים, בדיבוב לעברית של רן דנקר ואניה בוקשטיין. חנוכה בבתי הקולנוע. שימו לב, איזה מהשמות האלה הוא שם שיר של להקת בצל ירוק? זוכרים? 1, עודד השודד. 2, הפרוצה החלוצה. 3, היצאנית החיננית. ו4, דגנית הנפקנית. זו השאלה השנייה. מעכשיו 30 שניות לשלוח את מספרה של התשובה במספר 6050. השאלה שלנו, איזה מהשמות הוא שם שיר של להקת בצל ירוק? בצל ירוק היו כמובן פורשי או מסיימי השירות בלהקת הנחל. התשובות האלטרנטיביות: 1, עודד השודד, 2, הפרוצה החלוצה, 3, היצאנית החיננית, או 4, דגנית הנפקנית. אם אתם יודעים את התשובה לשאלה המעניינת הזו, אתם מוזמנים לשלוח את מספרה ב-SMS למספר 6050. הצופה הראשון שיענה נכון יזכה בפרס. זהו, הזמן תם והתשובות שלכם אצלנו. בואו נראה מה התשובה הנכונה. השאלה הייתה איזה מהשמות האלו הוא שם שיר של להקת בצל ירוק. התשובה הנכונה היא 2, הפרוצה החלוצה. הצופה שזכה יקבל הודעה בהמשך הערב. אנחנו מסיימים כאן, גם בשבוע הבא תהיה לכם הזדמנות לענות על שאלות טריוויה ולזכות בפרסים. בינתיים, ערב טוב ולהתראות במי רוצה להיות מיליונר.